איראן לסוריה, שם הוכב היום מרכז העיר חלב בסדרת פיצוצים של מכוניות תופת סמוך למוסדות של הצבא. הקרב על העיר המרכזית טרם הוכרע, כפי שמדווח יובל קינג. כך נראתה היום כיכר סעד אללה אל-ג'ברי, הכיכר המרכזית של העיר חלב. מרכז סחר וגם מתחם ביטחוני של המשטר, שנחרבו כמעט עד היסוד במתקפת טרור יזומה ומתוכננת היטב. هون صار الساعة 7:30 تقريبا، صارت هون اجت سيارة مفخخة تقريبا وقفت عند هذا البرميل الأحمر، وصار تفجير كثير كبير هون. بعدها بشي كمان شي نص ساعة صار تفجير ثاني وراه، استهدف هذا الفندق الكبير. זמן קצר לאחר מכן התפוצצה מכונית תופת נוספת סמוך לכניסה לעיר העתיקה. וזה לא הכל. שני מחבלים מתאבדים לבושים מדי צבא וחגורים בחגורות נפץ התכוונו להתפוצץ בתוך מועדון קצינים של הצבא הסורי, אלא כשנכנסו זוהו ונורו למוות. סך הכל נהרגו יותר מ-40 בני אדם, והאצבע המאשימה מופנית כרגיל למערב ולבעלות בריתה. التفجيرات وراها أمريكا، وراها دول الخليج، قطر، السعودية، تمويل سعودي للإرهاب بسوريا لضرب اقتصاد سوريا، وكلهم خونة، كلهم عملاء لإسرائيل لليهود. המערכה על חלב נמשכת זה כחודשיים ועדיין אין הכרעה. קשה לדעת למי מהצדדים היתרון, למורדים או לאנשיו של אסד, אולם בתמונות שמשדרת אל-ג'זירה נראים חיילי צבא סוריה החופשי מציבים מחסומים על הכביש המהיר המקשר בין דמשק לחלב. نقوم الآن بدوريات على الاوتوستراد لأن بعض الضباط يلبسون اللباس المدني ويحملون الهويات المدنية ويعبرون الطريق. نقوم بالتفتيش والتأكد منهم. והלחימה בסוריה גולשת למדינות השכנות. פצצות מרגמה שנחתו הערב בשטח טורקיה גרמו למותם של 5 תושבים, והאירוע הזה, אומר סגן ראש הממשלה הטורקי, כבר חמור ביותר ועובר כל גבול.